מכירים את האזהרות שיש בישראל קופסאות סיגריות? הקטנות האלה, שאתם מתעלמים מהן לגמרי? הן נמצאות על אריזות הסיגריות בישראל כבר 13 שנה. ככל הנראה, מעולם לא הזיזו לאיש. בקנדה, לעומת זאת, התחילו לפרסם כבר לפני 16 שנה תמונות מפחידות על האריזות. נחשו מה? זה כן עבד. ולא רק בקנדה. באיחוד האירופי יש תקנות שקובעות כי גודל האזהרות והתמונות יחסה 65% משטח החפיסה, וכי התמונות צריכות להיות קשות מבעבר. בתאילנד, נפאל והודו גודל האזהרה מגיע ל-90% מהחפיסה. המחקרים מוכיחים באופן עקבי כי התמונות האלה יעילות במאבק בעישון. זה פשוט הקמפיין האפקטיבי ביותר נגד עישון. אדם המעשן קופסה ביום ייחשף למסרים ולתמונות האלה 7,000 פעמים בשנה. באוסטרליה כבר לקחו את זה צעד קדימה, הם השאירו תמונות אימה, אבל העלימו את הלוגויים של החברות מהחפיסות. תעשיית הטבק רתחה, היא הבינה מיד את הנזק הפוטנציאלי וניסתה להילחם בהחלטה בכל כוחה, בינתיים ללא הצלחה. בישראל, אותן אזהרות מילוליות, עלובות, ישנות ודאויות בגודל של 30% מהחפיסה. כשסוף סוף ניסו לשדרג אותן ב-2014, זה מה שקרה. הכוונה שלנו להילחם באישה בכל גיל. כזאת אחת הדרכים. לא מהסורדים. סרטן ראות הוא מאוד לא אסתטי. אני מציע שגם לכל אוכל, שיש הרבה שומן, לעשות תמונות. לא מתים ממנו. רבותיי. לא נשאר את זה כאן. סליחה. כבוד השר, התמונות האלה באמת לא אסתטיות. אבל אתה יודע מה אפילו פחות אסתטי? מחלות סרטן, כלי דם, מחלות ריאות, עינונות, פגיעה בראייה ועוד ועוד. גם שר בריאות שלא מגן על בריאות הציבור ועסוק יותר בשמירה על אינטרסים של חברות הטבק, זה לא אסתטי. ממש לא.